איתן, שתקפו בסיוע חיל האוויר וארטילריה רבה. לקראת ההבקעה, אורגנה החטיבה בארבעה כוחות, בפיקודם של חיים דנון, משה הראל, ססי קרן ועמוס בן דוד, זיכרונו לברכה. ביחד עם עוד חטיבה, הוטל על חטיבה 679 לפרוץ את המערך הסורי המבוצר סביב העיירה חאן ערנבה, ששלט על הציר לדמשק. לאחר שרוב הטנקים של החטיבה המובילה נפגעו, התקפתה השתבשה, וחלק מכוחותיה נסוגו, הוטל המשך ההבקעה על חטיבה 679. הבקעת הקו הסורי והפריצה מעבר לו עלתה לחטיבה באובדן כמחצית הטנקים. הכוחות הנותרים המשיכו להתקדם לעומק השטח הסורי ונטלו חלק בהכרעה הסופית של צבא סוריה ובעדיפת כוח המשלוח העיראקי. כאשר זה פעם ראשונה שראיתי את הלוחמים שלנו, את החבר'ה שלנו, פנים מול פנים, מהיציאה מהימ"חים. פה מאחורנית, יחד יש לנו אפילו תמונה שמישהו צילם, מפויחים, זקנים, עומדים לפני ההבקעה, ופה הצלחתי לתת קבוצת פקודות. התחלנו להתקדם קדימה, עוד טרם הפריצה, ושנענו עוד מזרחה, נחשף לפנינו העמק, כולו מלא אבק ועשן, קצת כלים בוערים, ופשוט ראית הטנקים שיוצאים החוצה, ואתה מבין שאתה המועמד להיכנס לתוך המאומה הזאת. ברגע שהם קיבלו את המכה הראשונה ונסוגו, היה שבר בצבא הסורי, והנסיגה שלהם הייתה הרבה יותר מהירה. מתחילים להיכנס, דוהרים פנימה, אורי אחרינו, היינו בערך משהו כמו 7-8 טנקים, קנה ימינה, קנה שמאלה, לא רואים מטרות, אבל יורים, אש, תותחים ומקלעים, פשוט מזגזגים בין הקלעים הבוערים של 179, ומגיעים עד לאזור חאן ערנבה, חולפים את האזור של הנונטט של חאן ערנבה, יוצאים לצד שני, תוך כדי אש כל הזמן. 2, כאן 10, 2, כאן 20, תנו לעבור אותי במהירות עבור. כאן 2, מהירות, הישר, אני אחרי הכפר. יפה מאוד, 2, יפה מאוד. תוך כדי מעבר חאן ערנבה קצת אחורנית, אני מרגיש פגיעה בכלי פיקוד שלי, בזחל"ם הפיקוד שלי, ואז אני אומר לאנשים, בזחל מתחיל לעבור. אני אומר, לעזוב כולם את הזחל ולקפוץ החוצה. קפצנו, וקפלן, הקשר שלי, הוא נהרג, הוא לא הצליח לקפוץ. אחד מטמטל, 20 קל 84 ברשת שמר, 20 קל 84 ברשת שמר, קודקוד למכשיר, דחוף עבור. עד 20. קודקוד מדבר עבור. כאן 82 ברשת שמר, הכוחות באדום 4577 שירדו מציר שבתא הם כוחות שלנו, אתה יורה עליהם, אל תירה מציר אמריקה, צפון נעבור. אני יודע, כרגע הכלי שלי נפגע, נכנסתי כלי, ממשיך להתקדם, הבנתי. תגיד לקודקוד שלי שיעלה על הרשת שלי, כי הכלי שלי לא יכול לעבוד, גם ברשת ולא עבור. על הסוללה שהכביש עובר עליה, הטנק נופל. הקנה שלי, זה אני יודע בדיעבד, הקנה שהיה מצודד לשעה 9, אוסף חול. בפגז הבא שאני יורה, חצי מהקנה אף, ומרגע זה אני יורה רק במקלעים, אבל יורים כל הזמן. 20 כאן 3 עבור. כל 20 רות עבור. האם כלים שלנו כבר מהים למרגלות תל שער ימינה? יכול להיות, איפה מקומך עכשיו לבוא? עולה על אמריקה טוב. רות, יד אליי, יש סוף. 3 כאן 20, איך נשמע עבור? 3 מקומך עבור. אמור שלי, זה לא עונה, אם אתה יודע מקומו עבור. הבנתי. שקראתי לעמוס פעמיים. וראיתי שהוא לא עונה לי, הבנתי שעמוס נהרג. בשלב הזה הגענו עד המחצבות, כאשר אני הייתי 4 או 5 טנקים, לא יותר בכל הציר הזה. משמאלי הייתה חטיבה 7, וכנראה שהם זיהו אותנו בתור כוח אויב, והטנקים שלנו פתחו עליי באש, ושני טנקים שלי, ואני ביניהם נפגענו באזור של תל דאור.
צמר, כאן 40 של אחד ברשת של חבור. כאן 40 הוא דבור. אתם דופקים על ציר אמריקה למעלה מצד שמאל, בחבר'ה שלנו. הידלכתם שם קודקוד משנה שלנו, זה לא אויב, זה כוחותינו. בסדר. מי זה מדבר, רבור? 44 משנה. הבנתי, יכול להיות, גם זה קורה, ברגע שעברנו את הקו, את הקו הביצורים המוצבים הסורי, קודם כל נהיה שקט. תחנות שפר כאן 20, בתוך מצב ארוך. אנא צופה, אני נמצא הרבה לפנים, עברתי את אזור המוקדים, נשמעתי פה איזה עשרות מטרות. אני חושב שהיום הסורים ילמדו שהדרך מדמשק לארץ ישראל מובילה גם מארץ ישראל לדמשק. כוחות השריון וחיל הרגלים הבקיעו את מערכי האויב וחדרו לעומק של 10 קילומטרים בשטח הסורי וממשיכים להתקדם בציר קונטרה דמשק. תותחי צה"ל הפגיזו מטרות צבאיות בקרבת דמשק. נפרץ הציר עם אבדות ועם הרבה אבדות ועברנו לכאן ארנבה ומשם המשכנו עד לתל שער. על יד תל שער שם נעצרנו להתארגלות מחדש ולחילוץ הפצועים. עם בוקר תוגברה החטיבה בכוח חוזרי חול בפיקודו של נתי גולן. משימת החטיבה הייתה להתקדם לצומת כפר נסג' על מנת להרחיב את השטח שנכבש מידי הסורים. הודעתי לנתי בקשר שהוא מתחיל להוביל את החטיבה, הלכנו אחריו בשדירות. והוא עולה ומתחיל לנסוע, אני פרוס, דוהר ככה. אמרתי לו, א', אנחנו לא ממהרים לשום מקום. ב', זה לא ששת הימים, אני מזכיר לך, זה לא ששת הימים. תיסע לאט, אין מה למהר. אמר לי, בסדר, אם שאני אסוע מהר. הוא כמובן שאחרי שעתיים הוא חטף, הוא נפצע בעצמו. פה הסמגד שלו היה מאחורנית והגדוד שלו התפזר. נעצרו והתפזרו, ואז דנון, אמרתי, דנון, תוביל אתה קדימה, כי לא היה לי מי לדבר שלו. איך שהגענו לאזור של הגדוד של נתי, זה היה באזור נסג' מתחת לתל קורין. הצוותים שנפגעו עלו לנו על הטנקים, על הטנקים שלי אני זוכר, ועלו איזה 5-6 אנשי צוות ישבו מהטנק מאחור וחיפשו שמישהו יאסוף אותם. ואז הורה לי אור להוריד את אנשי הצוות ונמשיך, והשארנו אותם באמת במחפורות, את אנשי הצוות. ומיד כשעלינו על הרכס ראיתי את ססי נפגע. נפגע הטנק שלי, הרגשתי פגיעה רצינית. מיד אמרתי לווגמן שהפיקוד עובר אליו. הודעתי לאורי אור בקשר, ססי קודקוד נפגע ואני לוקח פיקוד. 20, כאן 4 עבור. דוח פרסון עבור, כאן בשני 4. קודקוד נפגע נפגע בכלי, כולם שלמים, הוא קצת פצוע בראש, הוא כאן בידי. אני לקחתי הפיקוד. וביקשתי מאורי שייתן לי הנחיות יותר ברורות לגבי המשימה וכיוון ההתקדמות. יש כלים של האויב במרחב בין צייקן ליעיר. תראו, הם ירו עליי, אני נעל יעיר, פעלו לעמדות סקונדה באחרונית. וראינו את כל הצבא הסורי מתחיל בנסיגה. איך שעלינו על הקטל, הם כנראה הבינו שאנחנו יושבים, הם לא, בסך הכל היינו שני טנקים. נכנסנו לחניון, חכים שהגיעו אלינו הדלק, תחמושת, שכבר היינו די ריקים. לוימן מגיע עם תחמושת ועם דלק. תוך כדי זה שהטנקים פתוחים, מתדלקים, מתדלקות, וארגזי תחמושת זורקים וזורקים, אני מקבל בהול, זה לא עיראקים עליך,
מי, מה, מו, לא יודעים כלום, עולים על הטנקים, האויב מגיע מכיוון ציר ציריך. ובאמת העיראקים, שני טורים עיראקים, הגיעו עד 400 מטר מאיתנו. 400 מטר. תוך כדי שאני בורס את הכוח מערבה, אני בזווית העין רואה שדרה של עשרות כלים יורדת מכיוון תל אנטר שנמצא מצד שמאל שלי, מכיוון דרום מזרח, גולשת במדרון ונכנסת ומתקרבת לכיוון כפר נאסג'. ונכנסנו לתוך הכפר, חצינו את הכפר, פשוט דרך הכפר, חלק מהטנקים פשוט חצו בבתים בתוך הכפר, יש שם מין חושות כאלה, ופתחנו באש מטווח מאוד מאוד קרוב על הראש של הכוח הזה, שבדיעבד זה הסתבר שזה היה המשמר הקדמי של החטיבה העיראקית הראשונה שנכנסה ללחימה ברמת הגולן. הכוח הזה נעצר ושאר הכוח שהיה מאחורה הסתובב ונסוג לשטח מת מאחורי תל אנטר. זה היה המצב שבו אנחנו נעצרנו, ושם בעצם גם נגמרה המלחמה, כאשר אנחנו נמצאים במרחק של 40 קילומטרים פלוס מינוס מדמשק. במהלך התקופה שלאחר המלחמה אורגנה החטיבה מחדש, תוגברה בכוחות רעננים ועסקה באימונים ובהחזקת הקווים בשטח המובלעת שנכבשה מידי הסורים. לוחמי החטיבה שרתו במילואים 7 חודשים רצופים ושוחררו לבתיהם רק בערב פסח תפשין למד דלת. תראה, היו רגעים במלחמה שלא ידענו איך נצא מזה. שיר ישן נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. טנק מימין נפגע, טנק משמאל נפגע, אין קשר, אין מפות, אתה לא יודע לאן נוסעים. מי שהוא שר את זה קודם, אני לא יודע מי מנצח, מה קורה, מטוסים בשמיים נופלים, נפגעים, יורים עליך ארטילריה, יורים עליך כדורים. הוא כותב מכתב, היא עונה 3, ככה זה הולך תמיד. אבל ידענו דבר אחד, וזה מסירות הנפש. אם אוחד אימא, שאנחנו מוכרחים לעמוד, אין ברירה אחרת, כי מאחורינו אין שום דבר עד תל אביב. זהו שיר אחרי מלחמה. כל הקרב הזה ברמת הגולן היה על חוט השערה. ממש על חוט השערה. היא מחכה, אהובה כבר. אתה מוכרח לנצח. זהו שיר שבא אחרי המלחמה. והחינוך, לאורך כל השנים, אני חושב שדבר הכי חשוב פה זה החינוך שקיבלנו, שאנחנו על מדינת ישראל לא מוותרים. זה ארץ שלנו, ואנחנו לא זזים מפה. ואנחנו נלחמים להגן על עם ישראל. כך זה היה, ככה הייתה הרגשה. אני הרגשתי שגם אנשים כמוך, כמו וכמה, כמו כל החבר'ה שלנו, אלה שלא התחנכו נגיד על ברכיים של תורה ומצוות, האמונה והדבקות במטרה, זה לא בא מחינוך צהלי בלבד. החינוך הצהלי ליטש את העניין. זה בא מאיזו תחושה פנימית חזקה של אנשים שיודעים, זאת הארץ שלנו, זאת המדינה שלנו, וזה לא יכול להיות שהסורים יצאו ככה בזול ממה שהיה. אני לא יכול להצביע על אנשים שברחו ממלחמה בקטע שלי, אבל בעובדה לא כל האנשים הגיעו לקו הגמר. לשאלתך, אם היו לי הרגשות של סוף, של סכנה ודאית, של אמירת שמע ישראל ופרידה מהחיים,
אז אני אומר ככה, בכל אורך המלחמה, בעיקר בשלבים שבהם אנחנו היינו פעילים, נלחמנו, ירינו, נענו, לא הרגשתי את ההרגשה הזו. היום אני מודה, הייתי תמים מדי. יש אנשים שעברו משברים תוך כדי המלחמה. והיו אנשים, גם קצינים, שפתאום ראית או שהם היו בהלם קרב, או שהם פחדו, והם היו בעורף, והופיעו פתאום אחרי יום וחצי. יש איזה, את הרצון הזה, להיפצע קצת ולצאת. יש לכל אחד עובר לו במחשבה או שזה, רק להיפצע ו... כי זה לחץ, זה לחץ, זה כל הזמן, לחץ, זה כל הזמן במתח. אתה רוצה קצת להירגע? מלחמה גורמת למתח עצום. אנשים מפחדים פחד שאתה מנסה לדכא אותו כל הזמן. הדרך העיקרית לדכא את הפחד זה תמיכה של חברים. כל אחד מאיתנו, כשגברו התותחים לראות, הסתכל על האנשים שלו, והחליט אם הוא ימשיך להילחם, ואם הוא לא ימשיך להילחם. וחלק פשוט יצאו. יצאו. הם לא נשארו בחטיבה. נשארו בחטיבה האנשים שעמדו איתנו לאורך כל הדרך. הם לבד יצאו, כי הם התביישו. אני זוכר כשיום אחד טיפלתי, ארבעה אנשים מתוך אותו הטנק שהיו בהלם קרב. ארבעה טנק. הם יצאו שלמים מקרב שהיה להם. וארבעתם היו בהלם קרב. כשדיברתי איתם,